המכשיר הוא אוטומטי, הוא מדבר עברית, הוא מאוד פשוט. מפעילים אותו כאן, on-off, קודם כל, שלב א', צ'ק מדליקים את המכשיר. אם מוצאים בן אדם, אחד מאיתנו, אפילו לא מאיתנו, אלא מישהו שיש חשש שהוא... איבד את ההכרה ולא ברור, נושם, לא נושם, חי, מת, אפשר מיד לתת לו מדי. לוחצים על הדבר הזה, אוקיי? זה שלב ראשון. ומקשיבים למה שהמכונה אומרת. בעברית. בעברית, זה הכל. The first thing is... Push them on. Push on off. On. The machine is speaking English, Hebrew, so you won't understand anyway. Yes, she will. She will, okay. And it gives orders automatically, okay? And then they say, okay, you להכין את הפציינט, את המת. מה זה להכין? זה לגרום לזה שיהיה לו, הוא יהיה ערום בעצם בחלק העליון לפחות, משום שצריך יהיה לחבר לו את האלקטרודות. אוקיי? עכשיו כאן, בתוך זה יש אלקטרודות, זה סגור. יש פה אלקטרודה, שתי עין בעצם, שאחת שמים, כמו שמצויר, אחת לכאן ואחת לכאן. אחורה, לגב? לא, לא לגב, פה, בצד, ואחת פה. אחת פה ואחת פה, זאת אומרת, זה נותן איזשהו צלב כזה. את זה פותחים רק אם הולכים ל... זאת אומרת, רק כאשר... לא, לא, זאת אומרת, פותחים... זה לא דו פעם, זה רק... לא מפעילים את זה מיד, אוקיי? אז זה הנושא הזה. כן, ואז עכשיו, אחרי האלקטרודות... אחרי שמחברים את האלקטרודות, שמים את הפדים לפי מה שזה. עכשיו צריך להבחין אם זה ילד או מבוגר. Child or an adult, אוקיי? זאת אומרת, מלכתחילה צריך לדעת אם זה זה, ואז פותחים את זה ומחברים. יש פה אפילו ציור, בגדול זה אחד הולך לכאן, אחד הולך לכאן, כמו שאמרתי. זה השלב השני, ושוב, המכונה אומרת מה לעשות. במצב הזה לא עושים שום דבר, אבל המכונה בודקת דופק וכן הלאה, ואז המכונה, במידה וצריך לעשות, לתת מכת חשמל, המכונה אומרת, במידה ניתנה הוראה ללחוץ, אז לוחצים על הכפתור הזה, כשזה מחובר כמובן. לא נוגעים חוץ מזה, לא נוגעים בו. חשוב. לא נוגעים בבן אדם, כי זה מכת חשמל חזקה מאוד. להתרחק מהבן אדם. מה? להתרחק מהבן אדם. כן, כן, להתרחק מהבן אדם, לתת לו את הזה, וזה נותן את הפולס. עכשיו, במידה זה לא כל כך העיר אותו או משהו כזה, לבצע מה שמי שיודע לבצע, החייאה. של עיסוי לב ריאה, לעשות את ההחייאה הקלאסית, עד שמגיע עזרה רפואית אחרת, מקצועית יותר. זהו, זה כל הסיפור. זאת אומרת, אני חוזר על זה, הפעלה. הפעלה של המכשיר, באופן כללי. כן, כן, הפעלה, בחירה של מהגודל הזה, חיבור של הפדים, אוקיי? ושומעים את ההוראות. זה מתחבר עם מדקות. זה סוללה, יש פה סוללה. יש שאלה. זה זמן מהבהב, את רואה, יש כזה גבול. וכשהוא אומר מחברים את זה, יש מדבקה שצריך לקלף אותה. יש שאלה, מוישלה. יש חשיבות מה, איזה פד לכאן ואיזה לכאן, באיזה צד? זה לא משנה? זה לא משנה. אוקיי. בסדר. לא. יש פד אחד, הוא טוב ל-20 החייאות. הוא טוב ל-20 החייאות, ברור שמעבר לזה... זאת אומרת שזה רב פעמי המדבקות. הם לא בדיוק רב פעמי.